שלום, אני יובל. איזה כיף לשמוע בהתראה כזאת שאני מפריד ביניכם לבין האוכל. טוב, אז כמו שהציגו אותי וכמו שהאחדים מכם יכולים לזהות, אני... עכשיו שומעים אותי? סבבה. אז אני קצין בחיל אוויר. נספר קצת... מה שאני אספר עליו היום קצת זה על העבודה של הצוות שלי עם מטלאב, ככה כמה מילים בתור התחלה על מה זה הצוות שלי, מה זה צוות מחקר. הצוות שלנו זה צוות של כמה חבר'ה, קצינים, כולם בוגרי תואר ראשון במדעי המחשב, שאנחנו מתעסקים באמת במחקר אלגוריתמי בחיל אוויר. מה שזה אומר בפועל, יש איזה טייטל כזה, צוות שאחראי על ייזום והנבטה של פרויקטים. מה ש... באמת קורה, כל מיני משתמשים באים, מבקשים מאיתנו כל מיני רעיונות, פונים אלינו עם רעיונות לאלגוריתמים, ואנחנו לא מנסים להמציא את הגלגל, חלק אנחנו חושבים לבד, חלק אנחנו באינטרנט, באקדמיה נעזרים, ומנסים לתפור פתרונות אלגוריתמים שישמשו את מי שפונה אלינו, שיכולים להיות חבר'ה גם מתוך היחידה, מתוך יחידת התוכנה הזאת שנקראת אופק, גם מכלל חיל האוויר ולפעמים גם מחוץ לחיל האוויר יוצא לנו. מה העבודה שלנו בתכלס עם מטלאב? בדרך כלל התהליך החיים של הפרויקט, ניגשים אלינו, אנחנו מתחילים קצת לשחק משחקים, ככה כמה ניסיונות הראשונים שהם עוד משורת הקומנד ליין, לאט לאט ככה מתחילים לקבל תחושה על הרעיון, על האלגוריתם, אחרי שאנחנו גם קוראים ומנסים הרבה דברים. אנחנו כבר בונים איזשהו מדגים למשתמש שביקש את הרעיון האלגוריתמי. אנחנו מציגים את זה, מעבירים את המדגים, ובשלב הבא אנחנו כבר, ברגע שסיימנו לכתוב את האלגוריתם, בא צוות מפתח שאנחנו מלווים אותו עד שהמערכת ממש... מה שנקרא בשפה הצבאית מבצוע, ואולי בתעשיות יותר השקה וסיום של מוצר. אז איך עובד אצלנו שלב המשחקים? אנחנו, אז כמו שאמרתי, הרבה מזה בתור התחלה זה לקרוא באינטרנט, להתייעץ עם מומחים, עם האקדמיה, ובתכלס יושבים על המטלאב, משיגים דאטה לעבודה שלנו ומתחילים לשחק, לראות איך דברים נראים. עם המטלאב נורא נוח גם לעשות מניפולציות על המידע וגם להציג ולראות תוצאות, ואז ככה בתור התחלה יושבים שלושתנו ביחד בנפרד, כל אחד מנסה מה שיוצא, מעבירים קוד מאחד לשני ולאט לאט ככה מתקדמים ומתחילים לגבש איזשהו כיוון כללי ודברים שנראים שמצליחים לעבוד. בשלב הבא אנחנו באמת מנסים לסגור את זה, ברגע שיש לנו איזה כיוון טוב, לסגור אותו ממש, את כל הפינות שמסביב. לפעמים זה גם אומר להוסיף גוי, כי בסופו של דבר כשאנחנו רוצים לדחוף את זה קדימה ולתת מדגים, אנחנו צריכים לסגור את זה באיזושהי מערכת שמישהו ירצה לקנות אותה. ואז אנחנו בונים, סוגרים את זה באיזושהי צורה ומעבירים את זה ללקוח. אנחנו, המטרה שלנו זה שהוא יתלהב ויגיד, אוקיי, עכשיו אני רוצה את זה, מבצעי אמיתי, מוכן לשימוש. ואז אנחנו מגיעים לשלב המבצוע שבו אני אתמקד עכשיו. השלב המבצוע זה באמת איך אני מביא בסוף את הפרויקט לבן אדם שהוא יוכל להשתמש בו. יש שתי אפשרויות מהבחינה הזאת. יש לי את האפשרות של מה שהוזכר פה קודם של הקומפיילר של מטלאב, ליצור איזושהי סביבת ריצה מטלאבית במחשב של הלקוח, ולסגור את הקוד שלי בתור איזשהו אקזה ולתת את זה, לא, ללקוח ככה כאקזה, שצריך בסך הכל להתקין איזושהי סביבת ריצה מטלבית. הבעיה עם זה, זה גם די איטי, גם יש הרבה תקלות,
דברים שלא מותקנים על המחשב ומגלים על זה מאוחר. אבל בסופו של דבר, אם אני מצליח, אם זה מתאים לפרויקט שאני אסגור אותו ככה כאקזה ואעביר אותו, אז זה החלופה הכי טובה בעיניי, מהניסיון שלנו עם הפרויקטים שאנחנו מעבירים. סוגרים את זה כאקזה, סובלים את כמה ימים האלה של צריך להתקין גם את זה, צריך להתקין גם את זה, ובסוף מעבירים את הפרויקט והוא רץ והכל טוב. מה זה? כן. האלטרנטיבה השנייה, שהיא קצת דורשת יותר השקעה, אבל יש לה גם יותר יתרונות, זה האלטרנטיבה שבאמת להשתמש בקוד ג'נרייטור וליצור קוד C. שם הרבה פעמים, גם מבחינת זמני ריצה זה עדיף, וגם מבחינת אם אני צריך להתממשק לאיזושהי מערכת אחרת, כי אנחנו לא חיים באוויר, אלא באמת הרבה פעמים אני צריך לשאוב ממערכת ספציפית, להוציא את האוטפוטים שלי למערכת ספציפית, ואז הרבה יותר טוב אם אני, אם הקוד שלי הוא באמת קוד C ולא קוד MATLAB, שיכול, ואז אני גם באמת יכול להעביר את המערכת לאיזשהו צוות תחזוקה שימשיך משם. אז יש לי כבר אלגוריתם כתוב, אני רוצה להתקדם ל-C, אני יכול פשוט לקחת ולהתחיל עם הידע שלי לממש הכל ב-C. מה הבעיה? לוקח המון זמן, מפוצץ בבאגים, יהיה קשה לי לתחזק את זה, תחזוקה אלגוריתמית גם. זאת אומרת, אם אני רוצה לשנות כל מיני דברים ברמת האלגוריתם, אז אני צריך אז לעשות בדיקות, ניסויים וזה, זה יהיה לי נורא קשה ב-C. אני מעדיף לעשות את זה במטלאב, ואז ישר לג'נרט מחדש את הקוד. חוץ מזה, אני באמת צריך להבין בשביל זה גם במטלאב וגם ב-C. ואני יכול לא להבין ב-C, וזה הרבה יותר נוח לי אם אני יכול פשוט לעשות code generation. היתרונות באמת של code generation, כמו שאמרתי, זה מעביר אותי ל-C, שזה בהרבה בחינות יותר טוב, זה יכול לרוץ יותר מהר, זה יותר טוב בממשקים בין מערכת. יש, כשאנחנו משתמשים ב-code generation, אנחנו תמיד מקבלים תמיכה מצוינת מהחבר'ה של מושיק. הם באים אלינו, נותנים לנו טיפים, עוזרים לנו. יש מי שתומך בזה, אבל כן, זה נכון, להשתמש בזה, זה לא פשוט ולא בחינם. זאת אומרת, זה עבודה בפני עצמה להכין את הקוד שלך ל-code generation. לוקח המון פעמים, כל פעם יש את הדברים האלה שלא מקפידים עליהם כשכותבים במטלאב, כמו שזרקו פה כמה פעמים, משתנים ש... שמשנים טייפ באמצע, כי במטלאב לא מקפידים על קלאסים ודברים כאלה. יש פונקציות שמשתמשים בהם במטלאב ולא יכולות להתקמפל ל-code generation, ואז חייבים למצוא פתרון. זאת אומרת, זה לא פשוט, לרוב הדברים יש בסוף פתרונות, אבל זה עבודה בפני עצמה. עדיין אני מאמין מאוד ב-code generation, וכשהשתמשתי בו, אז כמו שאמרתי, אחרי עבודה, בסוף זה עובד. אז אני אסיים בכמה טיפים ככה מהצוות שלי של חוויות משתמשים ואיך לדעתי נכון לעבוד עם מטלאב. אז דבר ראשון, יש המון פונקציות בילטין במטלאב בטולבוקסים, הן מתועדות מצוין, יש דוגמאות בקוד. זאת אומרת, אם אתם רוצים לצוות כמו שלי, שכל הזמן עובר בין עולמות תוכן, וכל פעם מנסה להיכנס כמה שיותר מהר לתוך עולם תוכן חדש, זה מעולה. אנחנו נורא מהר יכולים להסתכל על הדוגמאות, איך הן עובדות, מה יוצא, וזה מכניס אותנו לעניינים. יש המון פונקציות במטלאב סנטרל, ממומש באינטרנט, מתועד, בדוק, עם ביקורות. יש המון המון דברים באינטרנט שלא צריך לממש ואפשר להוריד אותם as is, שזה מעולה. ועוד איזה טיפ מבחינת קוד ואיך לכתוב ומתי לתקן, אז יש למטלאב את מטלאב פרופייל שיכול להראות לכם איפה הצווארי בקבוק של הקוד שלכם בצורה נורא נוחה,
בידידותית, ובעזרת זה, תוך כדי שעובדים, במיוחד כשמפעילים משהו הרבה פעמים, אז זה יעיל שתוך כדי משתמשים בפרופיילר ומשפרים את את הקוד. מה שחשוב באמת זה שזה מטלאב ושהיא שפה נורא סלחנית, לא לחפף. קוד צריך לכתוב כמו שצריך, כדי שיהיה קרי, שיעזור לאחרים ויהיה קל להכניס שינויים. טיפ חמוד שנורא שימש אותנו, יש לנו תיקייה משותפת לכל הצוות, שנמצאת אצל כולם בדיפולט בפף, שפונקציות שכולם משתמשים בהם הרבה, ובמקום, יש דברים, אני אתחיל מחדש, המון מהדברים, יש פונקציות שממומשות במטלאב שעושות כמעט הכל, אבל יש דברים שלא, שהיה טריוויאלי שיהיה ואיכשהו אין אותם, ואז אנחנו מממשים אותם, שמים את זה בתיקיית קומון שלנו, וזה מכפיל כוח בקצב של העבודה וכמה מהר אנחנו מתקדמים. ואני לא חושב שאני צריך לדבר על פעולות וקטוריות, אני מניח שכל מי שמשתמש במטלאב מכיר את זה, זה עולם אחר. שאלות?